נסכן היה הבא במצלם. בואו, לי הצלחת. את רוצה להחזיק אותו? בשביל המצלמה? הנה. הנה. אבל עכשיו זה לא טוב, נגד האור. כן. תעשה ככה, בלי ש... תראה פה שעון. יובלי. שלום אבא. פי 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 עכשיו עם ליאור קצת, תן לה את ליאורי. הנה, ליאורי. תראי לו גם את השעון. רגע, שם בו שקט, מה יש לך? ליאור. ליאור. השחר לקטן שכח לי סגור הדלת. המסכן וקיל אל נזלה לה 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 השפן הקטן שלך זה ליאור יעדים שלום מי אתה? מחייכן! יופי! מחייכן! יש לך חיוכים כאלה מתוקים! חיוכים מתוקים יש לך! ירוק! אבל? ככה זה הם אמרו. בשביל האמנה, באמת? הירק, הירוק. כן? אז זה טוב לך. זה עץ, שציה. והציצים בתוך... ככה הם אמרו בטלוויזיה.